הקיבוצי מחוץ עליי הצטיירה כך בעיניי. היום כתושב חדש ישן אני יודע שהחולי נמצא בראש המתבונן מבחוץ. התקווה כמו כל השכונות בדרום תל אביב, שכונת שפירה, שכונת נווה שאנן הקרובה, יד אליהו וכפיר, אני יודע שהחולי נמצא בראש. ברחבי הארץ לא החלימה לחלוטין מחוליה השכונה, אבל היא עושה צעדים גדולים בכיוון. אחד מהם הוא הפיכתה בשנים האחרונות לשכונה פחות הומוגנית. בשכונה מתגוררים היום קיבוצים שבילדותי לא חשבתי או האמנתי שהתגוררו כאן. עולים מרוסיה, פועלים זרים מאפריקה ועשרות אם לא מאות סטודנטים וזוגות צעירים שהגיעו ממרכז העיר וצפונה, מתמזגים עם התושבים הוותיקים. עזבו ציניות, אל תחפשו משמעויות נוספות. אני יכול לומר, ובהמשך תבינו למה התקווה הופכת להיות ידידותית ויותר למשתמש. ולמה קראו לשכונה הזאת שכונת התקווה? אז ככה, באמצע המאה ה-19, בערך באזור שעליו יושב היום בית הספר שבח מופת, שלא מזמן היה בחדשות בין ביבי, בין שר החינוך בנט ובין חולדאי ראש עירנו, כמה משפחות נוצריות מגרמניה ומארצות הברית הקימו חווה חקלאית. המאונטופ קראו לה, והרעיון הכללי היה לקרב את תושבי ארץ הקודש לעבודת האדמה. ואם אפשר, אז גם קצת, שלוש שנים אחרי שהוקמה, עלתה אל החווה תנופיה של 5 ערבים. הם שחטו את אחד הגברים, דפקו מכות רצח לעוד אחד, אנסו 2 אנשים ובזזו את כל השאר. זה היה הסוף של היוזמה החוואית. אבל מקימי השכונה הסמוכה רצו לעשות קצת כבוד לנרצחים. האם זה נכון? אינני יודע. אז הם לקחו מהם את הקטע של ההופ והלבישו אותו על הרחוב המרכזי שלהם. 2 אחר כך כבר יאכלס הרחוב הזה את השום שהיה ונותר אחד הסמלים המובהקים של השכונה. אלה קטעי קריאה שכותב בוסי ואחרים כותבים. כמה מילים לגבי השכונה. השכונה הזו נוסדה ב-1930, כאשר מסביב לא היו שכונות, לא שכונת כפיר שאנחנו נראה אותה בהמשך, ולא שכונת עזרה שנמצאת מדרום לנו, ולא שכונת יד אליהו, שכל האזור הזה היה מלא בערבים מכל האזור. שכונת סלמה שהקיפה בערך למעלה מ-20,000 תושבים ערביים, ועד 1948, בשנה הזאת עם המלחמה, היו קרבות פה גדולים, ואז הם פשוט עזבו את המקום. בשכונה הזאת אנחנו נמצאים בלב הפועם של השכונה. ולמה הלב הפועם של השכונה? משום שאם אנחנו מסתכלים, אנחנו פה, המבנה הגדול הזה, המאורך הזה עם הרשתות, זה מגרש של קבוצת בני יהודה הזהובים, כמו שאתם מכירים. הקבוצה שפשוט הולכת עם השכונה שנים רבות, שנוסדה ב-1935 על ידי משפחות טסה, ברזילאי, התימנים שבחבורה שהגיעו לכאן בשנות ה-30. המבנה הנוסף זה בית דני, אתם רואים פה מרכז קהילתי בית דני, שכל יום ויום פוקדים אותו כ-2,000 אנשים. 2,000 אנשים. תלמידים, זקנים, מבוגרים וצעירים לקבל את השירותים הרבים שעיריית תל אביב נותנת במקום הזה בהיבטים חינוכיים, בהיבטים חברתיים ותרבותיים. המבנה הקרוב אלינו זה אולם הספורט של גם של כל השכונה. בשנת 1900 במלחמת המפרץ סקאד פשוט פגע במבנה הזה, וכל האזור הזה היה מזל שזה היה בשבת ולא היו פה אותם 2,000 שאנחנו בונים פה, ופשוט הוא הרס את כל המבנה. המבנה הזה הוקם מחדש בהשקעה של מיליונים על מנת להחזיר את ההיבט החברתי והתרבותי לשכונה הזאת. ובהמשך עוד מעט נעבור, יש את מרכז המרכז שבו מתבצעים כינוסים, הצגות ואירועי תרבות, מרכז בית בתול שאנחנו נראה אותו. היום בשכונה הזאת מתבצעים וישנם כל מיני תהליכים חברתיים שאנחנו לא הרגשנו אותם לפחות ב5 שנים האחרונות. עד לפני משנות ה-70 כמעט כל האוכלוסייה מנתה פה כ-13,000 תושבים. כשבגין נכנס לשלטון הוא פשוט הקים 2 שכונות חדשות, את שכונת כפיר
ושכונת בית יעקב שנמצאות ממזרח לנו, וחלק מהאנשים שהיו במצב סוציו-אקונומי קצת יותר גבוה יכלו להעתיק מפה והעתיקו לשם, ואז נשארו פה אותם אנשים קשי יום. ואז השכונה הזאת עד שנות ה-80, ה-80 המתקדמות, הם פשוט ירדו, והייתה כוונה, והיה פה כאוס חברתי, תרבותי, בכל המשתמע כאן. והחל משנות ה-90, עם הגעת האוכלוסייה הרוסים מחבר העמים, למעלה מ-10,000 אנשים שהגיעו למקום הזה, היום השכונה הזו מונה כ-25,000 תושבים, פשוט הרמה גם הסוציו-אקונומית גדלה, וגם כל ההיבט התרבותי, החברתי, שאנחנו רואים אותו לפנינו, פשוט גדל וצמח בשכונה, ואנשים שעזבו את השכונה אוהבים ולחזור לשכונה. למה אני אומר את זה? אם מישהו רוצה פה להשכיר דירה של שני חדרים, פחות מ-3,000 שקל הוא לא יכול לקבל דירה מצומקת. אנחנו רואים את זה על סטודנטים רבים שלומדים בכל מיני מוסדות חינוך בתל אביב, שבאים לכאן, מצטופפים כאן ופשוט שוכרים דירות רבות. היבט חברתי אחד מהחשובים ביותר שאנחנו חשים בשנים האחרונות זה ההיבט של המאגרים שהגיעו לכאן בשנים האחרונות. דוגמת שכונת נווה שאנן שנמצאת ממערב לנו, שכונת שפירה שאתם ודאי שמעתם עליהם בחדשות עם כל ההפגנות, באמצעותו של הוועד המקומי בראשותו של שלמה מסלאוי, שהוא בן השכונה והוא חבר מועצת עיריית תל אביב. נמצאים פה בשכונה הזאת למעלה מ-2,000 מאגרים, אריתראים, סודנים, מכל מיני מדינות. ולמה אני אומר את זה? הדבר הזה משפיע מאוד מאוד על המאפיינים התרבותיים והחברתיים במקום. בית ספר הירדן שעוד מעט נראה אותו, עד לפני מספר שנים היה בית ספר יהודי לכל דבר עם 3 כיתות בשכבה. זאת אומרת, כיתות א', 3 כיתות ועד כיתה אחת אותו דבר. היום כל בית הספר הזה עם 500 תלמידים ועוד 350 תלמידים בכיתות א', כולו מאוכלס על ידי אותם מאגרים. והבעיה הזאת היא בעיה נפיצה מאוד, משום שככל שעובר הזמן לנו, אני פשוט עובד בעיריית תל אביב גם, אז לנו לא תמיד יש את הנתונים המדויקים על הילודה הגדולה והגוברת, על מנת לתת את המענה התכנוני ארוך הטווח, לתת לאוכלוסייה הזאת את המענה הן בגני ילדים, הן בבתי הספר, וכל המשתמע בהיבט החברתי והתרבותי, ואנחנו נראה את זה בהמשך. ככל שעובר הזמן, השכונה הזאת הופכת להיות הטרוגנית כתוצאה מהאכלוס השונה שמגיע אמרתי לכם, סטודנטים, צעירים, מבוגרים, אנשים מרוסיה, מהגרים וכו', וכל אלה באים להשפיע על השכונה הזאת. בעבר, בשנות ה-70, כמו שאמרתי, הרבה אנשים לא רצו לגור במקום הזה כתוצאה מפשע רב שהיה בשכונה. ככל שעובר הזמן, אנשים רוצים לגור כאן ולחזור לשכונה הזאת, שכונת מולדתן, וגם אנשים שבאים מבחוץ, משום שגם הנגישות הקרובה פה לכביש איילון, או לאזור כביש 6, או לצפון, היא נגישות טובה מאוד מאוד על כל המשתמע. אנחנו עכשיו מפה, אנחנו לוקחים את רגלינו ומתקדמים הלאה לכיוון השוק. כשאתם שואלים, אני מכיר אתכם. חבר'ה, בואו תעלו בבקשה על המדרכה מטעמי בטיחות. אז אבא שלי, זיכרונו לברכה, שילם דמי רצינות על מנת לעבור לשכונה, משום שחלק מהאנשים שהגיעו מעיראק באו לגור כאן. אמרתי לכם, מי שפקד את המקום הזה בשנות ה-30, 40 ועד שנות ה-70 היו אנשים שהגיעו מעיראק, בתימן קודם כל, משפחת ברזילאי, טסה וכל האנשים האחרים, ואבא פה במקום הזה
הוא שילם דמי רצינות. דמי רצינות או דמי חסות? זה בשלב השני. זה היום, היום משלמים לה. דמי רצינות שהוא רוצה לקנות את הבית הזה. בוא, איך קוראים לך? אבנר. בוא, תעזור לי, אני אבדתי. אז פשוט הוא שילם את מה שהיה צריך, ובא לאמא, אמא קוראים לה רוזה, אמרה גברת רוזה, אני פשוט, יש לי בית בומבוניירה בשבילך. כן, אבל אנחנו פה, עכשיו גנינו מהמעברת, מהצריפים, שש שנים, מה אתה רוצה? על חיי, על בשרי, אני לא עוברת. הוא בא לבקש את החזרת הקטנות. אדוני, אתה לא מקבל את הכסף. אז אוקיי, אז אני פשוט, החיבור שלי עם השכונה הזאת, ראשית האהבה שלי לכלל לטייל במקומות עירוניים. ודבר נוסף זה פשוט, אתם גם תראו את זה, תחושו פה את החביביות, את המשפחתיות של המקום הזה. אז בואו נתקדם פה, כי מספר בתי הכנסת, כאן מספר הרחובות, יש לנו 72 בתי כנסת במקום הזה. אני לא יודע כמה בתי כנסת פתוחים במהלך היום, ייתכן מאוד שבודדים, ייתכן מאוד שחלקם הגדול, ואני לא יודע אם פתוחים במהלך היום לתפילת שחרית, מנחה וערבית. אבל בשבת אני מניח שחלק פתוחים. בתי הכנסת אלה הוקמו במרביתם על ידי עולים מתימן ומעיראק. אנחנו נמצאים ליד בית הכנסת הזה, לעדת היזדים. אם אתם זוכרים, היזדים, כן. בשכונת הבוחרים, ברחוב אדוניהו, אם אני לא טועה, יש לנו את בית הכנסת שבו הרב עובדיהו עושה בהם, נותן את הדרשות שלו, יש כל מיני עדת הפרסים מהפלג, לא יודע אם זה יקרא לזה פלג, אבל עדה שעומדת לפני עצמה שהם יזדים ושהגיעו לכאן כמו שהגיעו התימנים בשלב קצת יותר מאוחר והקימו את בתי הכנסת, בין היתר בית הכנסת הזה, ובהמשך אנחנו נראה בתי כנסת נוספים. אני רואה לשמחתי בית הכנסת הזה פתוח ובתי כנסת נוספים שהם מרביתם סגורים במהלך השבוע והם נפתחים משום שאותם אנשים הוותיקים שחיו פה הם פשוט הלכו לעולמם, והצעירים בשנות ה-70 וה-80 כתוצאה המצב שהיה פה, המצב לא היה טוב, היו פה חרקות, היו מעשי רצח פה לא מעטים, ואנשים עזבו, ועכשיו בשנות ה-90 חזרה עטרה ליושנה, ואנשים רוצים לחזור פה, משום שפשוט ניתן להרחיב פה את הבתים, וגם העלות של הבתים פה היא לא גבוהה כמו במרכז תל אביב, ברמת אביב ג' או במקום שכונות אחרות בצפונה של העיר. מה הטווח של כל הבתים שנבנו כאן? מטווח השנים שנבנו כאן? הבתים נבנו, בשנות ה-30 נבנו חלק קטן מהבתים, מרבית הבתים נבנו עם העלייה הגדולה בשנות ה-50 וה-60, ולאחר מכן הבתים בשנות ה-70 כמעט ולא נבנו בתים פה, שנבנו שתי שכונות יותר מזרחה, שכונת כפיר שנמצאת ברחוב משה דיין, ועוד שכונות, עוד שכונה נוספת בחלק המזרחי. קבים זה בסגנון הלבן של קביר? קביר, רחוב קביר. רחוב כביר? כן. אוקיי, מה השאלה? אם זה בסגנון של תל אביב הלבנה. לא, זה לא בסגנון תל אביב הלבנה בכלל, זה בתים שהם פשוט נבנו ממש במהירות רבה, על מנת לתת מענה לאותה אוכלוסייה רבה שהגיעה באותם שנים. יש דמיון בכלל. לא, הם לא, זה לא בסגנון באוהאוז ולא... לא, לא. ואתה רואה, יש פה שלל... לא, בינלאומי, סליחה, לא באוהאוז, זה בינלאומי. בעבר
חלק מהבתים שכונות בתל אביב, ביפו, היו עם מספרים כמו ברחוב חדר מספר 60 או רחובות בעלי מספרים, וזה כתוצאה מזה שהבריטים נתנו את המספרים האלה. לאחר 1948, מלחמת העצמאות, ובשלטון של המפא"יניקים שחלטו פה במדינה 29 שנה, הם רצו לתת... חלק מהם עולים לארץ. הם רצו לתת... שמות על שנות המנהיגים שירדו את ההתיישבות העובדת, וקמה פה מאומה גדולה מאוד על מנת, משום שרצו לתת אותם תושבי המקום, הם פשוט נלחמו על כך ששמות הרחובות ינתנו לחלק מאותם אנשים או שמות יישובים שהגיעו מהם מחוץ לארץ, והיה פה מאבק גדול, ולכן בחלק מהמקומות ניתנו שמות של יישובים בארץ, אם זה ארתום ואם זה גוש עציון ואם זה גברעם ואם זה הגליל, או רחובות שנותנים שמות מהמקורות, רחוב מושיע, רחובות... גם במחנה יהודה, בתמונת מחנה יהודה בירושלים, לפני בערך כעשור על ידי חבר המועצה או אחד מהפעילים של הוועד, עמדי, הוא בא לאדון טדי קולט בזמנו ואמר לו, אדוני, אל תהרוס את השכונת הנחלאות, משום שפה אני רוצה לשמור על הצביון של השכונה. ולכן השקיעו מאמצים גדולים, גם תרבותיים, גם חברתיים, וגם הקמת קבוצת כדורגל במחנה יהודה, על מנת להשאיר את המצב בנחלאות כפי שהוא. והדבר הזה, לפחות מנקודה אחת, אני יכול להעיד שהדבר הזה זה גם...
יכול להעיד גם בשכונה הזאת, דוגמת השוק שלפנינו, שכונה, שוק התקווה. אם מישהו היה בא לכאן לפני מספר שנים, היה רואה שאת כל הניקוז, הכל היה נשפט על, על הכביש. הבחור הזה היה נורא להגיע לכאן, ופשוט שוק לא, לא מוסדר. עיריית תל אביב השקיעה פה רבות מאוד בשנים האחרונות, לא בגלל שאני עובד עירייה, אלא אני פשוט רוצה לומר מילה טובה לאלה שמעבידים אותי, אלא פשוט הם פשוט השקיעו פה, כמו שמשקיעים פה בעיר הזאת ללא הפסקה, מיליונים רבים על מנת לתת את המענה לאותם תושבים שבאים לקנות, דוגמת שוק הכרמל, דוגמת נמל תל אביב, נמל יפו, מתחם התחנה, נווה צדק ואחרים שאמורים להתפתח בשנים האחרונות. אז פה ממש נעשתה עבודה גדולה בהשתתפותו של שלמה מסלבי, של חבר המועצה, ובהשתתפות רבים מהוועד, ללא השתתפות של חברי הוועד לא ניתן לבצע את הדבר הזה בצורה מסודרת. אנחנו נעבור באופן ישיר דרך השוק, אתם תסתכלו, תביטו ימינה, לבטות, לצעקות וזה. וסיפור קטן אני רוצה לספר לכם אודות בני ליאור, בני ליאור היום בן 32, היה מפקס בשלדג. לפני שנים, בגיל שיש, אנחנו פקדנו את המקום, הייתי בא לכאן אחת לשבוע, יחד עם הילדים, ואמר לי, אבא, אני רוצה שתבוא, שתיקח אותי. אמרתי, אוקיי, בסדר, אני לוקח אותך. לקחתי אותו, ואנחנו עמדנו ליד הבסטה של הבטיחים, זה היה בקיץ, והם צועקים שקל וחצי, שקל וחצי. אמר, אבא, אני לא עוזב כאן, אני רוצה להישאר במקום הזה. אמרתי, רגע, הבאתי אותך רק בביקור קצר, מה, איזה, מה אתה רוצה להישאר? אמר, אבא, אני לא עוזב כאן. האם הייתי צריך להתחנן לעקור אותו מהמקום, ופשוט הייתי לי אותו עוד פעם, ועוד פעם, התבגר אבא הילד, ולפני כמספר שבועות, קיימנו פה סיור משפחתי גדול, בשתתפות 60 אנשים פה, משפחתי גדולה, ברוך השם, משפחת בן טוב עם הצעות יצחק ומשפחות נוספות, והבאתי אותו ליד הבסטה, ואמרתי לו, ליאור, אני עכשיו משאיר אותך פה, תעבוד. אומר, אבא, על מה אתה מדבר? אמר, הזכרתי לו על מה דיברנו כאשר הוא הילד בן 6 שרצה לעבוד פה במכירת האבטיחים. אז זה סיפורו של ילד וגם זיכרון טוב, על מנת להזכיר לו אחד מהדברים שיש אותם. אפשר להגיד משהו? סליחה אדון, בעיריית תל אביב שודדים אותי לגמרי אחרי 30 שנה סוג א', שומע? מחירים סבירים אבל, אה? נגיד לבת שלי שתבוא לקנות. איך השיבות מריה? אה? תדבר אליהם, כן? כל החיים פוצו. כן. לא, לא, לא,
קרמה ולא שום דבר. זה הכל. לא סופרים. הסופרים הרסו את הסופרים. כן. אתה תבוא עם שישי שלה. אתה תראה את המסכנים האלה. שאני רוצה להביא את כל הפרסים האלה, המאה עשרים. הוא היה פעם גן עדן, להפך לגיהנום. וזהו, תגיד את זה. הם מסכנים בישישים מהישיבה. שמעת שרוצים לחתל את השוק, זה נכון? זה נכון. כן? רוצים להעביר אותו לפארק שרון שם. פארק שרון. פארק שרון. הוא לא יהיה כמו שפה. אוקיי, אדי, תודה רבה לך על השניות האלה. אתה זוכר את בעל האופניים שהיה בעל האופניים שהיה פה מתקן אופניים איזה 50 שנה, שנפטר לפני כמה שנים? אז היה פה, הייתה פה חנות מסירת אופניים, כל האופניים בשכונה התבטאו במקום הזה, ופשוט עד שפשוט האופניים פסו מהשכונה ואנשים פשוט התקדמו וקנו מכוניות, ונכון, פה בנקודה הזאת, לפני כמה שנים העסק נפגע, לא היה ממשיך. אם אתם חייבים לחיפוי של הבתים, זה מזכיר את הבית שבית מגוריי, כאשר אבא היה לו מספר שקלים, אז הוא היה קונה את החיפוי הזה מאבן חברון או מקומות אחרים, והיה מישהו שהיה בניי והיה מחפה את הקירות האלה באבן הזאת. אנחנו פשוט חוזרים לרחוב התקווה, בבקשה. בבקשה. אדי, תודה רבה. השוק נקי, השוק פשוט לכל אחד יש לו את המכונת שלו, את הבאסר שלו, הנושא של הליכוז המוסדר, וזה דבר שמייחד. מה שאני רוצה לומר לכם עוד מילה אחת, שבימי שישי, החל מחודש השעה 8-9, פה קשה מאוד לעבוד. כמות האנשים שמגיעה לכאן, כמות המטיילים שמגיעה ועושים סיורי טעימות ביניהם אני, היא גדולה מאוד מאוד, ופשוט אהבה לעיניים. מביאים את המרכולת שלהם ואת הדברים ומוכרים פה את הדברים שלהם משום שבימי ראשון כמות האנשים שבאים כאן לפעמים הכל משתנה יותר וזה מין תחלופה להביא אנשים ולראות את הגוון השונה האחר של נשים. Thank you.
איפה? אתה בן השכונה? ארבע בטות, אבל נחלפה טוב. הבאת אחד, אתה נותן לי? אז בוא תגיד, תן לי משהו טוב בכל זאת. תקרא לך שבוע. הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. אז אתה רוצה להגיד לנו משהו לאנשים האלה? עכשיו אני יכול לבקש משהו? כן. כולכם אוהבים לפת וסלט? כן? אני אביא אותה בכל. כולכם? עכשיו כל אחד שיקנה שני לפת. שעשה לי לחץ. במקום הזה, כפתור
מקום שישמש בבלשן הזה. שכונות הנוספות, שכחת חבר'ה צעירים, שילמדו מזמק, נוכל תחיל קדימה, שמשמשים בתפקיד הזה, הם פשוט גם נותנים את השעות למען השכונה בבית דול, בבית דני, כמו שאני אמרתי לכם. Look at me. Look at me.
בבקשה, אדוני, אני... תזכר אותי? בוא, רגע, בוא. כן, קראתי לך. כן, בוא. בעל הבית הגיע אליי, אני לא תיארתי איתו שום דבר.